Oh,
يوم ما ما Thank you.
השיר, אוס מולדון, נעל אותו בקביעס, אינדי שור, בענתי לו פריטה שמחה. אז בואי נגנור. זה, זה, זה? סאי אסים, מסכס ברוכס, וספינכס, עוד גמח, צזמו מדם רדן. ולברבית שרד, אז גמחת גרויס השמחה, אינדם טוב פיידים לטעמוס. פינחה זוקת זה סמך יד כיסף, סמך הנוכח. עד שמקדים ונדגים לתמוס. יינקי ספרים, מוטי ספרים. וקשרים יינקי, זה מוטי, מוטי ספרים, ודובי, דוויס, דובי תפרידס. הפק דיפק לך. דובי תפרידס, מגמח, תסים, מסך הסבוכים. וזה זה הגבוה. מילן עוד אוכיצטרים די כולל, די תוירס המחזיים, ועוד גם זה תוירס המחזיים, רופצח, חיבו, תחילה סטוירו וסויפו. רב טייץ' בראשיס, לעיני כל ישראל. אז מזוי חצו בראשיס, וסירו איש בייס, אז מזוי חצו לעיני כל ישראל. המלבט מקורף צו הצדיק, צו מצדיקים, כדות דסות פרשבס, שין בס, תלס גוונה דעיני ובס עין, חכמה יועידו, עיני יועידו, ודוס דבי סמיקדוש, וזה תסענקגן דיואגנו, וזה החורב מסמיקדוש נוח. עודם זה גדירה בדף בבינן, רוחל מבקו על בונאו, ושתי וסמייריב, כדי שזכפן אין דיאגן, שזיין לעיני כל ישראל, ודם בראשיס. מסכס פסוחים, מסכס ברוכס, מסכס זבוכים, גם זה מסכס ברוכס אי פצחון, מתמאים עושה קוירין אשמה בארביס, משור שעד קוינים נכנוסים לכל בתרומוסו. זאת זבוכת. סיס ברוכס מצבוכים צזמר. ואין די קצח מסכת זבוכים? אל תמנן עד אמסיים. גם זה זבוכים, אז כדי צוקו מצוחו לי נלתר עשה קודש. צוקו מצו המצו וסעלו זלזיין קודשים. ערוף למן, די אלה גשמיס, די כזכנו, זאת ברוכס מצבוכת. ברוכס לכויר, אז בסדר אין הרס בהם אשתו. ידע רי נרס בהם בשטות. כל מי שרואי צלי איז חוסי, דיזוי במילה דה ברוכס שתי. אבל לכוי ראה ברוכס, זה כיצד מבורכים. אז מאסת נשטות, מאסת בעשוד הסיים. אז נשכין זבוכים, נשכין בייס המקדוש. זבוכים, איזה עלה קורבונס ובייס המקדוש. במחת מן הסיים, פעם ברוכס מצבוכים צוזמם. וסינמן דה עלה חול, מחת חול נלתר עשה קודש. מה לזה, אני גם צי גשמי איזה דיקבל, צי דירוכני איזה דיקבל, וסי בראשיס לעיני כל ישראל. דאי לי קרא בזוקת, דסי אל סטולו אין רוצן. דס דסות פו מסעבל. כל המסעבל על ירושלים. נישט ניסקה ואירה בשמחוסו, נור זויכה ורויה בשמחוסו. פלייך אופו פלאץ, דרי תרי בדם איפר צו פאיר. הדרי תי בדם מאוירי איש צו מאוירי אויר. סברתם ליכטי. דס דס אין צסות שטייט פורם נוסן, בקטלוכס, דסי ביס המקדוש. ומקר גם את הפייר, אי שתום מתוק עד על המזבח, לא יסיך בה, מגיעים מן אלה קורבונס, אלה באמיוס, ופייר עוד מן עושמה לגיעים את צודמי בשן, וסיפקר, וסי האיש, וסי האיש דקדושס, הייתי מוצא שבא, סיגי תרן שיש שמח רויל, נפ מן הפייר, וממח בוירי מוירי יאיש, וסיס כדי צו מבר על זין, די מוירי יאיש, צו מוירי יאו, וסי דגן צחו בביס המקדש שגיבן, ובייצס, אש, מציון, בתויכל יסוידוי סאו, וגם צחום בסמיק דשי גיוון שולח איש בעצמו יסי וירדנו. סגיוון דפייר איזה רויס בכלל שליטה. ברגע דפייר גיית רויס בכלל שליטה, מחתר החום. אבל ברגע בו דפייר איזה ריכטי ככלים, ואת ונמליך, ואת אלקטרי, ואת ממויר די כזך, ואת שיינקאי, פאיר, תח הספר. אם בוסי דוסטולוי, אם די מחשוב אספון המנשני, אם די רצוי נספון המנשני. וזאת מדילצת הפורטק, ברבנוס רט ארום והריכס, ונלכס בירקס השחר, הלוכה היי, הלוכה פונונדה צעיפים, ברבנוס רט ארום, אלה עניונים, פייסח, ספירה סוימר, שבועס, אלה פרשייס, ונקריך תרן איך פננתי כפרשי, פרשס בולוק ובילום, אז זה יגידי ראש השיביות והבליזם פריאט, הרב ביר, אז דריקנטי זאת מוס רב נוסי זאת. יוב, דריקנטי פיינטי כפרשי. זאת מן הרואי, זה כוח המחשובה. סייל זה לאום הזה, לטויב ולרע. וסמן שכן מזה אני מחשובס.
der Machschobe kommen, Peulen, wo du kennst, alle Jeschues, mit der Machschobe kannst du gehen in Zitrache. Die Welt hat das Makel gegeben letztes, mehrer und mehrer. Das ist alles Ding, weil die Welt dann nennt uns zu dem Moisa Moschiach, die Welt dann nennt uns zu dem Gili von Chazoin Achris Ayomim. Was demnächst hat man auch Reusen beschleim aus dem Koyach Machschobe, mit dem die Machschobe Peult Mamisch. Eine von den größten Zadikim, was am Megalik im Ende in Jonim, ich bin der Heilige Rebbe Reb Nachme. Er gewinnt vor 200 Jahren zurück, hat er schon gerät, mit Gdulas, Jikras, Goydel, Gdushas am Machschove. Und mit Machschove kämen Poilen, Dvorim, Schleim, Imamisch. Nur mit Naya, die Machschove so sein, בפנימיוס, בחיצוניוס, בכל כוחס המחשובה. דבר, לזה לאום הזה, אז היא בבילום. אותו שיח מכיר גיוון, הוא זה יפקיף מן לגמצי ול, פקיף פנאי, טרחת גוט, את זין גוט, זה ביסט נשעד השוירי של הצמח צדק, עוד זוג דיברתם. הרם זה מייסה דורט, זה גרסוי של מייסה, הרם זה מייסה מטיינים, עושה גת הקרנקר, אשתור, מבנה. אתם רואים שאתה זה יפטרוגן, טרחת גוט, וזין גוט. נו, דמי גיבוי, די גנצי שיטף ונמונה בתביטוחן, נשנו גלי מהדרי בשתו כן אלפן, נרום בתביטוחן הדרי בשתו ואת אלפן. חיי בודם לימה בלושן רבי. חיי בודם לימה בלושן רבי. יא, ריכטי, כי כן בכלי שאתה ברזי נוחמח, אז זה גוד ודיר. זה גוד, רב שיר. יום, דף אלס גוירם זן, אסל לרנקיכן, אם ביקויכס המחשובת בפלימיוס ובחיצויניוס, אם ביקויכס הדמיין, המן של מדמיה זן די ישוע, זו מצייר זן די ישוע, אז הוא שאין דייקן אוף די ישוע, נוחפר די ישוע קומטון, אז אם את הברדית שברוב שרק טיפה שעס בשלח, אז אם יראה שזו גדריים מול אין תהילים, אז דוד המלך חומר יש השירה לפני הישוע, וזו יסמירוי ביטחוי נוי עד ישוע ותקומן, די כויכס המחשובה, די כויכס הרוצן, פויל צמצופ על ישוע ספר המנשן, ועל פי קבול לא יבבוס, דו שוירש פונדה הלב מייסי פונה המנשן, Der Scheuerisch von der alle Diburi von der Menschen, der Scheuerisch von der alle Kavones von der Menschen, der Scheuerisch von alle Machschobes von der Menschen, nennt sich von der Rezäunis von der Menschen. Und die Kaboli doch chamischo Parzufin, und das ruft sich in Kaboli die Kele Scheuerisch, Sabe de Sabe, Sabo, Abe ve Ime, Ben ve Bas, was in andere Wörter ruft sich aus, Odom Kadmoin, Azilus, Brie, Yetzira, Asiye, In andere Werte ruft sich aus Koiza Jud mit Jud Kei Wof Kei. In andere Werte ruft sich aus Jesoida Poshut mit Arba Jesoida, das Rebbe sagt die Teres am Achzayen. Das ist doch Jesoida Poshut, das ist der Scheuerisch Koiza Jud. Das ruft sich Kesser, wo sie Kesser alle mit Zitelt auf zwei Chelokin. Das ruft sich Atik mit Arich. Der Atik, das ist der Tainug. Der Arich, das ist der Rotzen. In der Regel, wo es am Mensch legt, da wird sein Machschob auf die Tarnugim. Man sagt, was sagt Tarnugim auf ihr? Wie er hat einen auf der Sittrache, riert er auch in Attik der Tume. Wert von dem Arich der Tume, wert von dem Rezoines der Tume. Im Ende geht auch was nachher, Machschoves der Tume, das ist Abbe der Tume, Kavones der Tume, das ist Himmel der Tume, die Burim של Tume, das ist Eirampim der Tume, Meissim של Tume, das ist Malchus der Tume. Alles ist gewohnt, weil er gegen hat einen und hat Mamschir gewohnt von den Tanugin zu Rezoines, zu Machschoves, zu Kavones, zu Diburim, zu Meissim. Das sind alle חמישה פרצופים, וסודם גיבו את אלה אוילומס. הסדרה אחרות גיחפ, אתה סיבר דעת כויח, דרי פשטות איבר הגן זין כויח פדימנשן, או אורץ נוסן לבני אודום, ניצן זה הסויס. אבל נוסי מאז בודה נקוט הלוכה, סיביר כסה שחר, הלוכה, היי, מה ריחף? וגו ודילי. דרי פשטות הגן תקף המנשן הכויח, אבל הזוג דמנשן, אידוס נשפשטיין, עד דף סך מבטל זין, צומן רוצה נכת, Es liegt aber weiß, wie ich bin bei der Post auf dir. Das hat man auch so gebnoss für die ganze Parche von Bilom. Bilom hat gehabt der Rotzen. Und die Gemorre sagt auf Bilom, Rache bringt uns, bei der ich schon um Reutze Deilach, wo ich mal ich in euch soll. Aber der Rebisch, der sagt ihm, du bist also wie ein Hund, was ich halte zu beim Strick. Und ich los auf dem Strick, der Hund lebt. Der Hund lebt von allen Seiten, erklärt, dass er ist bei der Post auf sich. Der Ballebos sagt ihm, bis er wo ich will. אבו דבר לבוס ויל שנשא זו לאיפן, גיטר השלב דם שטריק, ונדרון גיטר קום צריק ציין. פבילה מדרעי בשביל גדוי בזך, ביס גין גי, אבו בר לבוס בניח עובדי. לא סב, המנש דף מקר זה אינדי זך. דרעי בשטרות גיגם מה כוי אכפה המנש. דרעי בשטרות איבר יגם קו יוכל זיך עלי פדימנש. מוסר תהיה סעצ מי לבני עודו מידה לא שם. צריך איבר יגם פדימנש. דרעי בשטרות צריך מלביש גיבני מנש. נראי בדיקוי חסתומה. יו, בספר הסוד, בספר הכויח. Die alle Machschobes, wenn es so einer... Also, da ist es eben schon über 50 Sporen auf die Welt.
ist Deepak Chopra. Ist ein Hodi. Das ist die Form von Amerika, von Jung und Zwick. Und ist eine von den Größten auf der Welt. Also ich bin noch Zendliker, Zendliker. Ich nicht kein hunderter Menschen. Und sie schreiben Monashirs vor ihm. Und sie reden mit dieser Sprache. Also ich bin, du bist der Reibischter. Der Reibischter? Du bist der Reibischter. Ein Elohische Betoichi. Das ist ein Gerecht. Und dann also ich nicht gerecht. Weil sie fällt sie ein so. Ich bin der Reibischter, wenn ich mir sage, warte zu dem Reibischter. Wenn ob ich ein Koyach von Elohikus, wenn ich mir warte mein Rotz zu dem Reibischter. Das ist eine Kamine von Avrom Bovine mit Bilom. Der Ribes im Nosse Masbir, ein ganzer Seif. Und das ist die Pschat in die Mischne in Ove. Das ist Pchinas, ma bein Talmidov von Avrom Bovine und Talmidov von Bilom Moroshe. Der Nosse sagt, akkul tmeim al mai marzeke, bevor wir beforschen. Was ist das? Ich sage, man mischne geht zu dem Masbir, dann die Kamine von Talmidov von Avrom mit Talmidov von Bilom. Was ist das? Lass es bleiben. Es ist eine Schumme, es ist eine Schumme, sie darf mehr in die Schiuren, darf mehr schmecken da. Es ist alles nicht Zeuzes. Ja, Akkul Tmei mal mein Masse, okay, keiner versteht dich. Was darf man ganz in Mischung zum Masbel sein? Und auf Kemine von Avrom mit Bilom. Und noch weiter, die Talmidov von Avrom. Und auf Avrom mit Bilom, und ich stocke auf Kemine. Nur von Talmidov von Avrom, Talmidov von Bilom. Es ist im Nossen in Birkas HaShachar, Seif HaEntes. Es ist Masbel bei Arichas. Und er sagt, weil Beidom Koiches. Der Reibster die gem koiches va Avrom Avinu und der Reibster die gem koiches va Bilo meche. Is roide facher a taive va kovet und is roide facher andere sachen. Ke alo in roim she be mikre ilo a toivim she talmidim shel Avrom Avinu, ke in yikre leilo a roim she talmidim shel Bilo Moroshe. Ki eilu goy mer Hashem izboach imo ma she im roitzin ve gam im ma apri mo chos yoy she goy mer Hashem izboach le malez retzoinom. Die Rashoim sind matzliach. Keiner kann nicht kommen sagen, ein Nord Zadikim sind matzliach. Wer sie sagt, das ist ein Rashakren. Komm, guck auf die Welt, das ist das Sein, die Rashoim sind matzliach. Ein Mensch will tun meisse Avere, ein Mensch will ein Roche, ein will bei denen Geld bei Mirmo, matzliach sein. Ein Mensch will viel Machleukes, er will viel eine Welt mit Zinne, mit Loschnore, und mit Frater, das Malbisch mit Mitzwes. Ein Mensch will dienen der Bebeschen nur mit Drugs, nur mit Samim, nur mit Alkohol. Das matzliach sein. Er kann nur mit Talmidim. Keiner kennt mich, dass ich mazliach sei. Ein Mensch will viel größer Mitzvahs meistens Teufel, aber durch meiste Gnewe. Er kann nicht in den Fanan, hat mazliach sein. Weil der Rebsch, der gegeben hat, Koyach am Achschove, mit der Koyach am Rotzen, und ein Mensch kann neu spüren mit seinen Machschoves, mit seinen Rezoines, was er will. Bis er gewohnt. Der Rebsch darf die Mischung noch sagen. Ihm kein Nofall bitte bewirre, ein Joidin beise derich leilech, weil alle sind doch Matzliach. Wie kann ich wissen, ma bein Avrom le bein Bilom? Als es hier Matane, ki bevadai koshe levare roemes, ki ani zochen einoi soiv leso emes, ve kol ma shi yoimru lohem emes, boru yafru hakoi lelo emes amezuyev shelohem. Avu es tezen dem chilik, ודי תלמידים, ודי ממשיך הדוירס. בוסת בלייבו פון אברום, בוסת בלייבו פון בילום. Was ist geblieben von Bilom? Guck. Ist etwas geblieben von Bilom? Gur nicht. Zwei Narunen sind gegangen. Zwei Narunen. Gur nicht geblieben. Was ist geblieben von Avrom Avinu? Ist geblieben, Aschie geblieben. Aschue geblieben. Von Avrom geblieben. Ma bin Talmido. Achilu kubasoi. Ki Talmido shel Avrom Avinu noichalim bo ilom azeh veyorshim o ilom abo. תלמידו של בילום מורושה יורדים לבאר שחס כי גם בו אילו מה זה הכל רואים כי רק מי שיש לו אמונה חי ובחיים אמיתיים אבל מי שאין לו אמונה הוא בחינס תלמידו של אברופ של בילום אין חי ובחיים כלל גם בו אילו מה זה מייסי סיפור המייסי וחוכם וטעם כאשר שומענו מפיהם בפירוש זה הנמוידה ואמונה כי את הגרויסר כויח אבל אם עושה לו סטולוי אי דוביס קוק מתאריך תיקה קוק תאמוני שאת מנוסה שאתה רואיס גלי So, Grimnossen, das ist eine von den Esbären. Das ist eine einzige Parche. Wenn Bilom hat gegenommen, hat gewollt schelten. Das ist ausgegangen, die Broches. Das ist eine von den Babusten, die Schöne sein. Alle kennen doch, was alle Kinder haben, was gesungen in den Cheder mit dem Reben. Hein, Om, Levodo, Dishko. Ein Eintracht, ich glaube, in den Guni, was mit Tanz wieder. Hein, Om, ja, weißt du, wie es geht? Ich kann schon von mir leben. Hein, Om, am Bechol, Schnitzel singt das. Hey, Am,
לבודו דישקוי, מזוג למחויר שניצלם את המדמנט, אף מדח פונה, בעיר בסודה, כן, קודש קדושי, למדי לבון הגי תרויס, אז ישן, כבר כסשין, לבון הזין, זה שכמעט ליל תזבוב. אין עם לבודו דישקוי, ווס ביל אמצא רויס גר, ווס ביל הזוג, זה הפול, וזה יבוינן לבודו, זה יבוינן עליין. זוג רב נוסן, ביל אמות כמי צוזוגן, שאין עם קודש כזה ששויכנים לבודוד שאין מקיימים דם פוסק שקי ישאי אליך עמי בוי בחד עורךו סגור דלצךו בעדךו חווי כמעט רגע עד יבור זעם תשמעין די צפו נסבוי דדוס די צפו נסבוי דדוס ודורת נזמן שמגל לזה אני מחשוב אז גדוישו אז מזה אני רצוין אז גדוישי בילום זוג תכפשתה דגם צרקוי אף הוא כלל ישראל weil so mal raus geht dem Sot von is beide du dem Sot von sag gehen sag beäft mit dem Meibersten sag mir habo sein zu dem Meibersten und egal sein deine Rezeune das ist eigentlich ein Ende von die Christe Geluim das der Eli Kere bei Reb Nachman und die bringt auf die Welt und er sagt der Reb Mul Shapir auf der Gzong Sichu bechol niflo iso die Eize von Sichu bei is beide du das die Christe niflo is von Reb Nachman Sichu das ist sicher bei is boyde dus de khol lif lo iso rab nachmel ot sach tikunim rei mi kirab kibel ta sach boy sizach kom divel aber sichu is be khol lif lo iso rei bet gezok ta sichu be khol lif lo iso zro shtei bes nachmel mesimche das de grest lif lo is zu rate ben a menschen a viele ben a zabaltai ve ot mid ez roes un a kikh ti shtaros le mi tsror zok ten rei li kirab rab nachmel בילו מות פשטנן, אין עם לבודו דישקוי, מחזך הקביעס, אל לטוב, אל לטוב, גאה וקצו דבי בשטן, אסתאי בדרן, פון דיין חול, פון דיין גשמי, אז דיקוי לו מה זה, זה דברן ברוכס, זה דברן זבוכים, אז דסים, אז ממחדו, מסכס ברוכס, מסכס זבוכים, אז נמד דה אלה גשמי, אז דיקה זכן דיין, אז תסמה לזה, אני צירוך נהיה, אבל אז זאת, מי כזן, אני בן עזק גשמי, אז דיקה אומר, איך זה דרך בדי צרור, חפ מרעריים בהם, הנהם דיגן צצאית. זי נשמע וטר עובדה עם רוצן. שתל זכבק, אל לתוק פדם איבר שנו, זי מגל את הינדה, זי מגל את הירוצן, רבוי נשאלו אלו, מכביל נשמע וטר. מכביל זי נער לחריד, מכביל הרוס גפני טייב וסוילו מה זה. אם דירי גבו דוס בסמא קשר, די נמחשובס, די נקבונס, די נרצוינס, די מייבר שנו, בסמא קיים, שיחו בכל נפלא איסו, ורמנוס הזוג דמלושם, שהם מזבוידדים בינום לבין קוינום, ושויפחים שיחוסום לפונוב בכל פעם, וחוישבים בכל יום על אחריסום וסויפום או אחרוי, נוסי איזבוי דדוס. מלאק תאבק דם נפטר ענקיין דיין, אמן של צחבק ברי בשנה לתוג, אז אתם תעתי נימל, איך בשנה גשתור בנה. איך ליג אצטר בדיפיס אופן דרד, בדיפיס צומטיר, חפמחת מן איגן, איך בנה גשתור בנה מן, שתנו איץ לתח, לזוס את זיים מתמר. אדמן צריך אתם תכלס, אדמן צריך אתם זיקום ויואי מהמיסי בדרב זאת כתוירי נונדלת, דדוס דגן סוט ונסבוי דדוס. ועל ידי זה, תוכדם ווס המנש דמן צריך בדי סבוי דדוס, חתוך זיין הניפטר, חליק מדיפיס צודיתיר, מתמר הרויס אתם מפושטו, מתמר בגרוב מן הקבר, מתמר צודק, מתאבק איפה, מחבלי במלאים. ונדם עושה פתרון זו שרי, רבוי נשאלו אילום, ווס את זיין מתמיר. יחבי שדוח אדרם מסיז הזה יורף, הבוס פנאר יחזר וייטר. צריך גם נוסם דוחדים מחשובס, על ידי זה הם בטוחים מכל צער ואויב ומסטין. דוס מיית ליך עמי, בוי בחד עורךו, סגור דל צחו בעדךו, חווי כמעט רגע עד יעבור זעם. אפילו את פשס המגיפה, אפילו שזה יצרור עוד כויכס עצומים. דן אנטלייפון צו דמי בשטן על לטוב, בדיס בוי דדוס, אין הפל, אין הדח, unter die Koldre, in der Cheder Sogu, unter dem Talis, jeder in der Abu erkennt. Der Iker habe gesagt, der Iker am geht kurz zu Ischu, aber Menschen gehen nicht dafür lieber Tog, und mitten in die Nacht, fahre Tog, das ist die beste Sache. Durch den müsste solche sein, aber wir seien Botuach, kato Mastir es Arzmecho bezähl, Knofo wie Zborach. Ato Seisser Li, der Riber mit Zahr Tizreini. Das hat er gesagt, bei Ischko in Israel, Betach, Bodod, אין יעקב, אם דרגע ואז דובר עשתה בודוד, היזבוי דדוס, היזבאיש כאן ישראל בטח. כי אתו השם לבודוד,
לובטח תושיבי נידה הפוסק עם תהילים. אם דירגע דו בשחמך בו סודי מייבש נעתו השם לבודו, דו קום סודי מייבש לוקטל רבוין שלו יום, איך בבידי דו בסמית מיר. נוסק נפלט וסוף פון ביג די בד, אילבש על בסורוי, בד אילו שום בודו, גיסח דקוין, גיצח איבא בית מייבש נידרין הרי זה הכוין, ידרין הקום דרבוין שום איך בבידי דו בסמית מיר, ועוד פונדם לובטח תושיבייני, שעל די בחינס בודו, בחינס איזבוידדוס, על ידי זה שויכן ישראל בטח תומית. כי מי זה אורי וסליבו אלו גשס אל השם מסבורך, ורקז אחרוי מדי מייבשנו. עדו גיסחים עצו די מייבשנו, בארצה חונטה דקנוף עפו די מייבשנו, כן הכן זה נשמע זה גזיים. עושי לא יסירו מפחד לא אילו, מחי ציוף יוימו, ואינך אותה בי, צ'ילום אז רשו אם תראה, כי אתו השם מחסי, אל יוי סמתו מאוינךו, כי הם סומים מאוינוסום ודירוסום ומבטחום, אצלו יסבורך. על ידי ההסבוידדו, שאויסקים לסליק מחשבתו מכל העבולים של זה אוילום, ולבטל רצוינו מלו ויסבורך. לא סיפשתם המשך נפוסק, ובגויים לא ישחשו, זאת אותם גם ירושלים, זאת אותם גם יונס ונוזיאל. ובנימוס הממאי אלוהים מסערבים, שאין אמרו יצבים אחר נימוסו יודי כחובים, אחר ריבו כלי בייס, כלי כסף, תכשיטים, שאר דבורים המערבים אבל שלהם. רק מסלקים כל מחשבתו, כל מחשבו יסום וכל רצוינו יסום, ומסבוידדים. ושויפכים סיכום ברצוינו סטויבים ובכיסופים חזוקים ובגעגועים נמרוצים אילו בסבורך דוס מייטיס בוידדס שתן זכבק גיברו הזדנה רצוינס תא תאינים לכבייס עזיך בינוך נשגות לכבייס מן הבל טיימא לכבייס מן הבל אווירא או בכבייס דמי מסייכת עשי ניש בסדר גימא דיקוי חסוי וגי פונדות זוג רב נוסן אז בילום עוד גירת הזה איווית אז זוג אווה ור כן ציילן דיטרית, דחשיב אס פון דיטרית, פון הבוכר, פון האינגרמן, פון האלטררית, בוסגי טיפלד, מכריס, בוידריס. זאת מי מונו אפר יעקוי, מי יוכל לימנויס ולשער, יקרס גדושס כל פסיאו ופסיאו, שדויכים על אופו, כשהולכים לדבורים שבקדושה, כגוי לבוטה כנסיוס, לבוטה מדרושוס, ולקבל פני רבום, ולשפוך שיחום באיזבוידדוס לפני השם יסבורך, שמכל פסיאו פסיאו, שדורסים על אופו, נעשים תיקונים ושעשויים גדולים למעלו, שאי אפשר למנוי סמו לשערום. לעשות בילום פשטנם, אז זו כבר בולו, דורוס מרזול שלטם פקלל ישראל, דוס גיקלרט, אז מה עם כוח המחשובה, מה עם כוח הרוצל, מה עם כוח הדיבור? איזה זה בכלל ישראל? דובי סקוי חסה מחשובה אום זה. דובי סקוי חסה רוצל זה אום זה. אנחנו מדבק זה רטנוג אצלם, בואי רואי לו מלא. זה אני מדבק זה רצון אצלם, בואי רואי לו מלא. זה אני מדבק זה רמחשובה, זה רכבון אצלם, בואי רואי לו מלא. זה לזה צזמה מדי מייבשטן. זה ראי משתרים את זה, זה זה מדי מייבשטן. בי כן איך זה שלטן, כן גור נשתונה כן זה. מי מונו מספר רוי בישראל, ברכני בצל דם רוי בישראל, פירושו רביסנו ז"ל, אז רוי באילושן ארבע, מודוסי דה ארבע מכנס דגולים, מסבילום זוק, כי בקוק משיין זה זיינה, אפילו בגשמוס, בן אמור ידי כשיינקאי, כלל ישראל דגן עמיד בופר ציקיו, מדי דגולים, זה אני גיוון, דרי שבותי ממזרח, דרי שבותי ממיירב, דרי שבותי מצופן, דרי שבותי מדורם, דר מישקו נימית מדשבת לוי, אוי כשתרת איש על מחנה ואיש על דיגלוי, ווסי פשעת דרוי ווסי דה ארבע דגולים, די ארבע דגולים זו גרמנוסנוס, די ארבע מחנוס וסידרת נמשך פונדם סוד פון יוט קי ווף קי, פון דלת דויסי סבאי, דלת דויסי יס אדני, פונדם דלת דאחות, פונדם קויט זם דלת דאחות, זה עבר מחובה, דלת דלת יסוידס, זה מחובה, פונדם קויט פון דלת, פונדם קויט צה דלת, זה דר יוד, דר קויט צה יוד, דר כסר אליון, דר רוצן אליון, דר רוצה שברצוינוס, דר אבן שלימו רצוינוי, כן זה נשלוגים את זה, זה אני משטר כבי אלימן. נמתוס רב נוס נערוף למייסי עובדי ואל וכל זהו בחינס תפילה ושיחה ואיזבוידדוס כי עיקר השיחה והאיזבוידדוס צורך ליאויס על שיבטל לסעצמוי שיבטל כל רצוי נויסו ולרצוי נשם יסבורר דרי ברוף תסון אין אנדר את אוירס משפוט שצורך רודום לשפוט לסעצמה על כל דובר אם כך רואו ללבלס יומו ותראה תזבו בנקוטי מרנר שתחלית תרנו תסל לקוטי מרן נשת חיילי, אז דחוי שנה משפוט אסלופן לי וארון, עושי רובו היה, עושי ארבע, דלת דויסי סבייה,
die dalle die soll das was liegt na menschen und nimmt so sha mishpot che odom tzorich lach shel imas be mishpot es atzmoy she ze izboide dus ve sicha beinel ben koinoy dat mo busta klar in izboide dus da sach lokit der erste sach is schwoche shel mokel danke dem meibest ob der letzten sach du sitzt dann gegen ihr später geht ich über das sach mir ja shel sein was du tachles was du tachles von ibel ein taibo shel ikhnos es legu ein taibo shel mikhutz legu was du bleibst von mir auf die welt noch dem ich über das kommt mishpot aber wo bin ich Ich sehe doch den Memes. Was tue ich auf die Welt? Noch um mich spottkum, Ziche, Betfile, Betzeoke, Rebuine Schleudem, ich sage mir, ja, schon gewinnt. Ich bin sage Schäufet, aber ich bin aber Altai, wenn ich. Ich kann nicht tun, deine Köche soll ich nicht kennen. Ich darf mir weiterhin dich mit Schwoche של Mokoim. Weil Schem זה באס, wenn ich auch Ribua, כי איקר או איזבוידדוס והשיחה צוריך לי או איז בישחסקוס רצוינו איסטויבים להשם יסבורך, עד שיוכלל באחדוסו יסבורך, אז דודל את דרך עוד מכל מוקם שהוא, מארבע ארוך או יסבוי או רוח, אפילו כמו נעצו שפריטר, הפיזור הנפש, דמוי אחי צושפרי, דיהר צי צושפרי, דירצוי נצי צושפרי, דמצי אסי צושפרי, אז מארבע ארוך או יסבוי או רוח, ונען לדל את כאן פי סורת, צריך מחרב עושה את דם דל את דרך עוד, ונערן לינג דם קויץ דם דל את, שיין איל אחר, נוסר גרם איל אחד, machen von dem Dalet, von dem Reish, machen an Dalet, das ist nur bis Chuzi Tzadikim, sagt der Rebbe in Teure Jud. Wir reden Dalet mit Reish, die Gematri ist Tzadik. Wir kennen nicht alle, nur du die Tzadikim, was du Teure Samach sein. Der Tzadik hier der Yesoida Poshut. Er ist der Scheurisch von der Dalet Yesoida ist. Er ist der Me'ar Baruch, es boi ihr Ruach. Er ist der Scheurisch von der Ruach von allem, und nicht als Ruach boi, sie auch in der Alech in der Gedruche von Kolechot und Echot. Wenn ein Mensch geht sich, er stellt weg bei der Yesoida, das ist der Boi, der Boi, der Boi, mein Moyach zu spreit, mein Herz zu spreit, meine Gedanken zu spreit, meine Rezeune zu spreit, ich bin nicht mehr, ich bin nicht kontrolliert, ich bin nicht in dem Platz. Nehmen wir zusammen. Das ist Beute, das ist Räuber. Das ist Räuber, ist Meruba. Räuber ist alle Arba Kampfes. Sag Bilo, mi mono afar Jakob und mispa Räuber Israel. Wer kann überzählt beim Koyach wie Idalach? Gehen rein in ein Feld, gehen rein in ein Cheder Miuchet, gehen rein unter ein Talles, gehen mit dem Telefon in Gas und nehmen uns rein zu dem Mewisch mit dem Telefon. Ein darf nicht kein Telefon, geht mit dem Blutruss. Legt da weg ein Blutruss auf die Ehren, kannst gehen in Gas und mit noch nicht zu lachen. Kein hat schon gestern mit Schöginer. Und mit der Song so, wow, kommt dir also in Lied, aber wo bist du? Kein, ist aber jetzt mit deinen Taten, jetzt mit deiner Mama, jetzt mit deinen Kindern. Du redest wie der Mäbischen, ist ein normaler Mensch. Kennst du, wie fragt es dann in Rebäude? Hallo, ich darf hier eine Ware von $1 million jetzt da. Puh, doch ein Businessmann euch, du redest wie der Mäbischen, ist ein normaler Mensch. Wie fragt es, bis vermacht in ein Auto? Kennst du schreien, Keule zu rocken, Menschen von der Seite, nicht an die Leife von dir, bitte. Ich kläre, machst du eine Tornade rein, ich sehe. Ja, im Starbucks, bist du mitten in die Business, auf wie du schreist, auf wie du singst, alles über Seide. Wo ist Rachmanes Gehrtein? Eins von allen Breiten können wir rennen zu der Mäbischen. Das ist Misparoi bei Israel. Das ist mit kol arba kampo, ist Joshua mit kulob le dalle de echod le ikon el beruach Hashem. Ki ze ikera izboidedu, she zorich le izboided ve lachshoi ve atzmoi, eichonu bo oilom. Steht es vor dem Meisies. Der Schein in dem Melech zachut gichab zu schlopa, bibi nich auf der Welt, eichon ani bo oilom. Le eichon ispazer daitoi umachshabtoi urezoinoi. לאיכון נשלח וניטה על ידי מייסו מחשבו איסו. לא עושה איזה צעוקה פונדי, בואי דדוס. נוח דמוס אמן שעות שבוכו של מוקו, הם עדיין דמי בשכנו. הוא נראות אישו ודאס, אבו, בוא עושה את התכלס. הוא נוח דמישו ודאס, עוד תרמישפו, תרמישפו צחו בזי. נעמד תקום את השראה, אצל דמי בשכנו, בוא עושה את זה עם מתמיר. עד שעל פי רוב רואה בעצמו, שאין לו עם מוקו עם מרוח. מהר ברוך הישראל הם לברוח לשום. ולהסחה בשום מפיגי אוילו, בגשמיאס, ברוכניאס, בגור, בנפש, מומו, עם פרנוזה. דוד המלך זוק, אונו אלך מרוחךו. אונו מפונךו אברוך. אסו אינה לאורי מאין יובו יזרי. עוד רבית יומין וראי ואין לי מכיר. עוב אדמונס ממני אין דוירש לנפשי. ולסליח הזוק רבנוס, זוק מן הרויס כלור. פונים אלו ימין ואין אויזר. לסמויל ואין סוימך. Wenn, aber wo kann ich sich treffen? Nur mit dir. Dann ich von Balbarditsch Verov, in Mizraf, in Mairi, in Zofen, in Dorem. Liebe, ich habe gemacht, dann ich jetzt. Mizraf, Mairi, Zofen, Dorem. Alles kann ich treffen, nur der Mäbisch. Aber nicht, aus ist der Mäbisch, du bist auf der Fall in der von Mizraf, von Mairi, von Zofen, von Dorem.
No, bishas, du es wissen, also kennst dann Kleef zu dem Eberschen. Mimcho nasti, schafti eilecho. Monois, bejoim zarli. Der Riber, die Mischpo, die ist beide, das ruft sich Ribua. Roi va Yisroel. Ki zeo oisek bo ze behemes. Der, was ist oisek in Isboide des behemes, so grabnosen, um is abbech bidvorov le kol zar. Me'ar baruch oiso oilom, שבוהם klulim kol ma שנעשה bo oilom. עד שרואי דוחקוי ועמולוי ומרירוסוי, שאילו עמוקוים לונוס. נור צוומן, רק לונוס להשם מסבורך להיקולל בדלת דאחות. כי השם מסבורך נמצא בכל איס, לכל קוירו, אפילו אם ניתו כמו ישניתו. כי רחם עובן המקולים לאוילום. הן דקצו רב נוסן, וסימיס פרוי וישראל, אין מי שיוכל למנוס ולספור מה שנעשה מהסויד של רוי וישראל, שהוא המשפוט והאיזבוידדוס, איך הם שובים מכל המקוים השניתו לשום, להשם יסבורך, להיקולל באחדוסו יסבורך, בדלת דאחות, על ידי יסחסקוס הרוצם באמס, כי בוודאי אי אפשר לשער מה שנעשה בו זה. וכל מי שזויך להסחזק בו זה, ליאו איזרצוינוי חוזוק תומיד אלו אמס, ולא ירפס הרוצוי נטוי, ואפילו אם יבו אירו לובמה. אז זה איקר בוט פרם נוסנדו. עוד אז זה איקר נקוד אינף הרוסר וניפר שפון בולוק מיד בילום. אי, בילום עוד גאה את הכויח. מבצעית וליק, לפי שון, לכויח הבחירה. צומם שיר זה, מחשובס, מתכוונס, מתרצוינס, אם לא הספירו בסביל, לא הספירו. ועל דרי משתגיד את הכוח המחשוב והרוצה פעמם ש... או, רב דובי, נזוי כדו. בל, בל, תגיד מה, זינגי נסך. איזה... כל שכן וכל שכן קל וחוימר, בבנוי של קל וחוימר. אי באמת שתוסעוי סצת זה, אני מחשוב וזה, אני רצוי נזה, אני גידיין כן, לטוי ו... בוודאי סוף כל סוף יהיה אחריסוי טוי. ריברט בילום גזוק, תומוי סנפשי מויס ישור עם הלולו, ותהי אחריסי כמויו, כי אומר על עצמוי. שיודע תרגיבוס קלקולוי וזו המוסוי העצומו שאין דוגמוסוי אף על פיקי נאומה, הלוואי איך בילום או איסי זויכה אפילו או נויכי לילך בדרך זה בילום אתר גבות מאחיס בוידדס את גיבוס, תאמר איך מאחיס בוידדס בערך גירעתי ואתם לא סומן צזון נעסק ולשפיר את המנג' בזיך אז זה איזה בילום בוסת מרלף מלזין, בחזר ראש והוש, בחזר תומה מתומה Ich tu doch meiste Jesus mit der Beime. Ich weiß doch, bei ihm ist mein Darge. Jeder Einer ist eine... Ja, wir sind alle meiste Beime. Wir sind Ganovi, wir sind Gazloni, wir sind Schakroni. Wir sind Bale Machloikes, Bale Loschnorim. Wir haben die größte Tavere schon bei uns. Die Menschen haben die Tone, Rachmono, Nitzlan, Aveiris, Chamures bei Yoyser. Chamures bei Yoyser, der Woske, nicht Tone. Was ist mir schon Elfo? Chamures. Aveiris, Chamures. Ja, mit den Chamures. Auf alle Sorte Fahnen, auf alle Sorte Wegen, ein Mensch sagt, wie er sich nicht kennen Rativen, es wird nur helfen, gar nicht mehr nicht helfen, ich kenne sich nicht Rativen. Sagt man ihm, viele Bilom hat gesagt, dass ich es Rativen. Bilom sagt auf sich, auf ein Pekin Omar, alle Wei, wo ist sie Seuche, viele Onoichi, Leilach, bederech ze, leis Chazek, meato, berezoino, istoivin, ulefarech, sichosi, bechol, joim, lefono, bisborach, ולשפו את עצמי בכל איס. עוז, אז יחדו סטון. או איסי זויכה גם כן לאחריסטויב. תהי אחריסי כמויו. אפילו בסטבילום. אסתכי בדרן, אסתרוגי מדרגה לדרגה של גרסת פלאס. וכל זה אומר, מחמסה הכריח, שאיקה עם השם יסבורך אספיב לבורך אס ישראל. ולחסקום ברצוינו סטויבים, די פרשפון איזבוידדוס, די פרשפון בולו. אז אני זוג את רבי פרוימל ברם נפתו, רבי פרוימל, דעשי פרוי נקשבס. זאת כביקן זיין הזזח, המגיד הנומן, הפרשם די תוירה, אוף בולוק. שם רשוי מירקוב, רחמונו לצנם, רופטוס בולוק, פרשס בולוק. זאת כתוב על בולוק ידי ראשותי וסבינוי לבין קוינוי. תגענצה בולוק, קום דירה רויסלרנן, דם קויח. Oh, dann bleibe ich euch durch, mit dem Brüder ist euch durch, das schreit immer. Ha? Wie seid ihr von Punim aus der Brüder? Grüß gewinnt zu. Gib ein Grüß, weil alle Chavieren da in den Kitzel, das kriegt man auf die Ritze. Shalom, shalom. Boss ist Bolog, Beine le Bein Koinoi. Wie sagt der Menschen, lernen sich von Bilom, lernen sich von Bolog, auf viele Seum gibt es dem Emes.
So, was gewollt euch jetzt in der Zeit der Tumme? Einige Welt deiche, Secrets, Deepak Chopra, noch, kol minei, tut sich hoppet auf die Welt, tausende, tausende, Morim, Zanim, Meamnim, Schamanim, wir lernen tausend Menschen, zu mir dabei sein, die Machschobe, positiv, Chiyuvi, trachten gut, sicher, sei moirika koja, aber nur mit Naya, du tust das mit dem Eberschen allein. Toma, machst das du allein und dem Eberschen, ist der Verfall über wie Bilom. Dort nicht gewinnen an es. Der Eberschen, ich gebe an mich herein, und hat Geurin gewinnen an Bolog, Bilom soll retten an sich erwärter, und mit Seon und Mevini, Maoyo Bedaito, Leipech, Lachlo ich all kol ze, Lerach kom chas vesholem mikol ze, על די דיבורו ועל עצונו שלו, אך השם יסבורר ברחמו, הופך אסקלו לו לברוכו, עד שאוכרח לבורכום ולחסקום בו אמס. במילא דף מיר לרנן דיזך, כדי צערוי סום דינקודה, וזול זך אל תניני שטרקן, שטנדיק זך אבק זצן אל לטוג מתנאי שחש שצודם, מהקינג דם איבשנו, מגל לזנו מזה רצוינס, ומזה רכיסופים, ומזה רגעגויים, Bis mit euch spoilen, bei Israel Hashem ist Boach, alle unsere Schuhe überdrehen, dem Eifer zu Peir, überdrehen. Also ich mit Gerede dem Sium am Asseches, geht mach jetzt dem Sium, wenn ich mach dem Sium, geht mach jetzt der. Machen dem Sium, so ein Kaddisch, überdrehen. Alle Gashmizdike Sachen von den Gashmizdike machen Broches, dass ihre Zäunes, Kisufim, Gaguim, was überdrehen aufs Wochim. Kul mit koide schon sein zusammen. Brachakum behem, aber das ist Schakul Nia Bidvor. Das ist Schakul Nia Bidvor, das ist Schakul Nia Bidvor. Schakul Nia Bidvor, das ist die größte Emune. Bidvor, mit dem Dibur. Und der Dibur ist megal, der macht Schobes mit ihrer Zäune. Wer macht der Rösschle das hier? Pinchas. Mati. M. Masechas Bruches. אז השיין הלבון העיב אתם בייס המקדוש. אוהו. שים את אוהב ומאזל פועל, שים את אוהב ומאזל פועל, שים את אוהב ומאזל פועל, יבן ובילון. Simetoy go mazam toy yele leveilon ye lo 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 Die Kupke, das ist der Robke, und das ist ein Gebäude, das ist ein Gebäude. Schrage hier, schon ganz mit dem Gehen, aber das ist ein Himmel, ich denke, ich freue mich. Ich denke, ich freue mich. Ich freue mich. Thank you.
Bye.
Sichas. Mach dem Sieg. Mach das Sieg, denn die Tagantin gemacht. Ich habe das Sieg noch gern. Und die zweite macht das Sieg noch gern. Seht ihr? Omar, wir sind hier, Yeah.
Sebedaif. Sebedaif. David Friedrichs. Come on. Come on. This is how I like to present. I'm very good friend. How do we know that the psul of Zman passes by a bomb kitam just like by a bomb kitam? The Amr Torah alone, he said, it was left overnight. For his yoytzi, so it's my yoytzi kosher b'bomot. Have long kosher b'bomot, very good, v'lav kal b'choymru. The oifus, ma oifus she'ein amun poysel b'en Zman, poysel b'en, so kochi b'om kitam, amun poysel b'en, any din she'n Zman poysel b'en. As it appears, no, ma oifus she'ein ein azor kosher b'en, for every bomb kitam, she'azor kosher b'en. So lo yeh zman po yeh sabot ha mulay mizoy sferi ha zevach ha shlomim vas yeh zman bo me kitano ki zman bo me zoda. I'm going to go to the hospital.
la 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 la